אז ערב טוב לכולם, ו אני מודה למארגנים ואני מודה ליעקב שהזמינו אותי הערב כאן, זה כבוד גדול. ואני רוצה, שנייה, איפה מגדילים? יופי, אני לא, כן, מצוין. טוב, אז זאת היא עיר אולצין. באולצין שבתאי צבי בילה את שנותיו האחרונות, ולפי המסורת השבתאית בה הוא גם מת ונקבר. ישנן מסורות חלופיות, אבל הן לא ממקורות שבתאיים, יותר ממקורות רבניים. בזמנו הרגענו גם איזה כנס באולצין, ופרופסור ברנאי היה שם. וגם, נכון, וגם פרופסור צבר היה שם. ובאולצין זה בגבול בין מונטנגרו לאלבניה. יפה. עכשיו, זה המגדל שהוא נקרא כולה בלשיצ'ה, או מגדל הבלשיצ'ים, וככל הנראה זה המקום שבו שהה שבתאי צבי בתקופה שהוא היה באולצין. מה שמעניין זה שליד המגדל הזה ישנו מסגד שהוא כנסייה, וכנסייה שהיא מסגד, דהיינו כנסייה שהפכו אותה למסגד, ואז בעצם יש לנו פה את שלושת הדתות. זאת אומרת, החדר של שבתאי איכשהו מהווה סימביוזה בין יהדות לאסלאם, בעוד שהמבנה הזה מהווה סימביוזה בין אסלאם ונוצרות, או בין נוצרות ואסלאם, ואז יש לנו הכל ביחד. זאת הכניסה, והנה אנחנו כבר עולים לקומה הראשונה ולקומה השנייה. וכאן אנחנו רואים פנורמה של החדר, אתם יכולים לראות שתי נישות, אוקיי? ויש סימון צידי עולם למעלה, אז יש צפון ודרום. אז המדרגות הן נמצאות בצד המזרחי של החדר, בצד המערבי אין כלום, ובצד הצפוני ובצד הדרומי ישנן שתי גומחות או שתי נישות בקיר. עכשיו, באחת מהן תכף נראה, בזאת הצפונית יש שני מגיני דוד, אבל זה בכלל לא אומר כלום. דווקא מגן דוד לא אומר כלום, כי הרי זהו סמל מגי משותף לשלושת הדתות, גם לנוצרות האורתודוקסית, גם לאסלאם וגם ליהדות הספרדית באזור. אוקיי. לעומת זאת, בצד הדרומי, שהוא גם כיוון תפילה, גם אצל היהודים וגם אצל המוסלמים באזור הבלקנים, בתי הכנסת הספרדיים באזור הבלקנים אינם פונים מזרחה, הם פונים דרומה. וגם המסגדים פונים דרומה, ולכן זהו כיוון תפילה של שבתאי בכל אופן, בין אם הוא מתפלל כמוסלמי ובין אם הוא מתפלל כיהודי. עכשיו, על הנישה הזאת יש לנו סמל, שבניגוד למגן דוד, שהוא איננו סמל לא יהודי ולא שבתאי באופן מובהק, העץ הזה עם הנחש שיורד ממנו הוא ככל הנראה סמל שבתאי מובהק. נגיע לשם ונראה את זה במקומות הרבה יותר מובהקים, שבתאי מובהקים, כגון בית הקברות בבלבול דרה באישקדרה באיסטנבול. אני רק מפנה את תשומת לבכם שבעצם יש לנו פה ארבע פרזנטציות של עץ, לא רק משני הצדדים, אלא שגם באמצע ישנו מין עמוד כזה שהוא יכול להיות עץ שגם ממנו יורד נחש. לא חייב, אבל יכול להיות. ומעליו ישנו עוד עץ קטן. עכשיו, משם אני רוצה שנגיע קודם כל לשאלה מה הקשר בין, הרי שבתאי צבי הוא, לפי האמונה השבתאית, הוא המשיח. מה הקשר בין המשיח לנחש? אז בנוצרות הקשר הוא קשר מובהק, אוקיי? כי אותו הנחש שמשה מעלה אותו על מקל או על עץ, הוא בעצם סמל לישו או כן, יפה. והנה יש כאן כמה וכמה פרזנטציות נוצריות של המשיח הוא הנחש שעל העץ. עכשיו, אני מפנה את תשומת ליבנו לבית קברות הבלתי מפוענח, לאו דווקא שבתאי, אבל כן התקיימה שם גם קהילה שבתאית. אני מדבר על בית הקברות היהודי
ספרדי בניש, שיש עליו סמלים שאיש עד עצם היום הזה איש לא הצליח לפענח אותם בצורה שמחברת את כולם. וניש זה בדרום סרביה. זאת אומרת, זה לא ניש של צרפת. לא, ממש לא. אוקיי, עכשיו, סליחה, אני חוזר, כן. הקשר קיים גם בקבלה, באמצעות הגמטריה, מם ויוד שוות נון, אז משיח הוא נחש, ונחש הוא המשיח. עכשיו, לפני זה, לא, פשוט מה שקורה, כאן הוא לא מה שקורה אצלכם, אז לכן אני קצת מגזים, יפה. עכשיו, מולנו שיר שבתאי, אוקיי? ובו כתוב, ישראל אספררה אסטה אלגריה. צריך להיות אסטה, אבל לא כתוב אסטה, אלא אסטה אלגריה. וזה בדיוק משקף לנו את רמת השליטה של השבתאים בלדינו. כי אצלם, הרי אצל היהודים הספרדים הרגילים, עברית היא לשון הקודש, לדינו היא לשון הדיבור. אצל השבתאים, לכל הפחות אצל השבתאים שכתבו את הפזמונים האלה, לדינו היא הופכת להיות לשון הקודש, טורקית הופכת להיות לשון דיבור, ועברית היא ממשיכה להתקיים רק באותה מידה שהיא נכנסה ללדינו. עכשיו, מה כתוב? ישראל אספררה אסטה אלגריה, השבתאי סבי כאס ללוז דל דיה. אי אנוס יברמוס אין ארבול דוידה, האי אס סובידה נועי מסקאידה. קובה ישראל לזאת השמחה, או קובה ישראל אם זה עם ישראל, כן, קובה ישראל לזאת השמחה, לשבתאי צבי, כי הנה הוא אור היום, אל עץ החיים אותנו יישא, שם זאת עלייה, אין עוד ירידה. עכשיו, אחד התפקידים של המשיח לפי האמונה השבתאית, וזה לא מתחיל עם השבתאים, זה מתחיל הרבה קודם, כבר בקבלה הלוריאנית, כבר בקבלה לוריאנית, ובעצם אפילו כבר בזוהר ישנן תפיסות שלפיהם התורה היא בדיעבד. הקבלה היא לכתחילה. לכן קבלה היא עץ החיים, והתורה שהיא כולה עוסקת במותר ואסור, טמא וטהור, היא עץ דעת טוב ורע. ולו האדם לא היה אוכל מעץ דעת טוב ורע, אז הוא בכלל לא היה עוסק בתורה שמעסיקה אותו בטוב ורע, אלא הוא היה עוסק בתורת הקבלה שהיא עץ החיים. עכשיו, תפקידו של המשיח, אם כן, הוא להוריד אותנו מן התורה, דהיינו להוריד אותנו מעץ דעת טוב ורע, ולהעלות אותנו לעץ החיים, אוקיי? שזאת העלייה שאין ממנה יותר ירידה. בתפיסה השבתאית, גם השם העצם אילן מתפרש כסופי תיבות של בכל ביתי נאמן הוא, שנאמר על משה. ובזה המשיח שווה למשה, כי הוא בדיוק כמו משה, בניגוד לשאר הנביאים, שהם מתחברים לאלוהות במצב חלום, משה והמשיח מדברים אליו ישירות כבן אדם אל רעהו. עכשיו, אני רק רוצה להראות שהתפיסה הזאת של האילן היא לא מתחילה אצל השבתאים, ואנחנו רואים כבר אצל הרמק, רבי משה קורדוברו, בצפת, איך האילן הוא בעצם חיבור של שני השמות, יוד הווה 26, שם עדנות 65, ביחד 91. אבל לא מספיק לריבי משה קורדוברו בזה שאילן הוא 91, דהיינו יותר קדוש משני יותר קדוש כי הוא כולל את שני השמות גם יחד, אלא שהוא מפרק את השם אילן. וא' של אילן הופכת להיות 111, ויוד של אילן הופכת להיות 20. ואז בסך הכל זה 311, שזה שם הוויה כפול 12 שבטים, 12 שליחים, 12 מזלות, כל הזודיאק וכל השמיים, פלוס מילה אילן עצמה, שווה 312. אז יש פה תיאולוגיה שלמה של
אילן. ועכשיו אני רוצה להגיע להומונומיה סופר טורבו מעניינת, וזה הדבר שאם נדבר בלשון העם יקליק לגילה הדר, ואני מודה לה על העניין, ואני ממשיך ומפתח את הרעיון שלה. אילן בארמית עץ, יילן בטורקית נחש. אילן ויילן הומונימיה, זה נשמע אותו דבר. לכן אין סמל שבתאי יותר מובהק מאילן עם נחש, נחש שעלה אילן. יפה. עכשיו, זה בית הקברות בניש, ובדיוק כמו שראינו בנישה, לא בניש, אלא בנישה באולצין, ראינו מין עמוד כזה באמצע שהוא אולי עץ שנחש יורד ממנו, אז אותו הסמל מופיע גם בבית קברות היהודי בניש. עכשיו אני עובר לבלבול דרה, לגבעת הזמירים, ברובע וסקודרה באיסטנבול, שזה בית הקברות השבתאי של שתי הקבוצות, של קרקש וקפנג'יס. עכשיו, כשמסתכלים מבחוץ, אז ההבדלים מתשתשים, ובדיוק כמו שאנחנו מדברים על נוצרות, ואומרים, הבן אדם הזה נוצרי, והנוצרות לא קיימת באמת כנוצרות, היא קיימת בכמה וכמה מניפסטציות. יש קתוליות, ויש אורתודוקסיה, ויש פרוטסטנטים, ואם אמרת נוצרי, בעצם לא אמרת כלום, כי קתולי הוא שונה מאוד מאורתודוקסי, ואורתודוקסי הוא שונה מאוד מפרוטסטנטי. ליהודים כל הנוצרים אותו דבר, לנוצרים אמרת נוצרי, לא אמרת כלום. אז גם כך, לרבנים, שבתאים, כולם אותו דבר. אצל השבתאים, אמרת שבתאי, לא אמרת כלום. כי יש שלוש קבוצות שונות, מופרדות, שגם לא התחתנו זו בזו, גם לא התפללו יחד. בעצם כל אחת מהן הייתה כנסת ישראל בפני עצמה. קרקש, קפנג'יס ויקובילר. אז שתי הקבוצות מתוך שלוש נגברות בבית הקברות הזה באוסקודרה באיסטנבול. אוקיי. עכשיו, שלוש הקבוצות האלה היו שבתאיות? כן, כן. אין לי כרגע זמן, אני אשמח לדבר, שנדבר בשנינו על זה אחר כך, אבל זה דבר שכבר נחקר ונכתב עליו המון, אז אני לא רוצה לשרוף זמן על זה. מה שבולט לעין באופן מיידי, זה שהמצבות האלה אינן מוסלמיות. המוסלמים לא נוהגים לשים תמונות של נפטרים, וזה דווקא כן מנהג יהודי ספרדי, בדיוק כמו שהוא מנהג רוסי ובוכרי, כמו שאנחנו מגלים פה בארץ. הן לא דומות ליהודיות, אבל הן יותר שונות מהמוסלמיות ממה שהן מהיהודיות. אוקיי, ופה יש לנו אחת שמחברת אותנו למה שראינו באולצין. יש פה, עכשיו, אני מדגיש, אני לא איש אומנות, אני איש טקסט, ופה אני מנסה לפענח תמונה כטקסט. אז אולי אנחנו לא נסכים, ואולי תראו איתי עין בעין, ואולי לא תראו, אבל תנסו, תעשו טובה ותנסו לראות איתי עין בעין, סיפור יוסף במצבה הזאת. למה סיפור יוסף? כי הרי יוסף הוא נמצא בבית כלא, ואז שני השרים של פרעה מספרים לו את חלומם. ולאחד הוא פותר את החלום ואומר לו עוד שלושה ימים והמלך מחזיר אותך. ואז בא השר השני, אוקיי, ואומר לו גם אני חלמתי חלום והיו שלושה סלים של לחם על ראשי, והוא אומר לו עוד שלושה ימים והחרטו את ראשך. עכשיו, יש לנו פה ציפורים שאוכלות מאותו הסל והן מתות. עכשיו, העץ הזה זה עץ דעת טוב ורע, ואין לחם אל התורה, והתורה ממיתה. זו תפיסה שבתאית מובהקת, והנחש זה לא עץ דעת טוב ורע נוצרי. כי בעץ דעת טוב ורע נוצרי, הנחש עולה, והוא מושיט לחווה את הפרי. אבל בעץ השבתאי, וכאן אנחנו באופן מובהק, אין פה, זה לא אולצין שאפשר להגיד ככה ואפשר להגיד ככה. פה אנחנו בבית קברות ש... בחלק הזה של בית הקברות רק השבתאים נקברים, וזאת הקבוצה של קרקש באופן מובהק, ואין על זה עוררין. והנה יש פה נחש שיורד מן העץ, כי תפקידו של המשיח
זה להוריד אותנו מן התורה, מדעת טוב ורע, כי התורה, אין לחם אלא תורה, והלחם הזה הוא ממית והציפורים מתות. עכשיו, אני רק מגדיל כדי שנראה את הציפורים המתות, ויש לנו פה עכשיו רפרזנטציה של שני עצים. וזה כל ההבדל. העץ שממנו יורד הנחש, כפי שאפשר לראות כאן, זה עץ דעת טוב ורע. לעץ הזה הנחש אמור להגיע, וזה עץ החיים. ולעץ הזה הנחש היורד מן התורה, אוקיי, מביא אותנו לקבלה, תורה משיחית, מביא אותנו לעץ החיים. עכשיו, אני מגדיל ומגדיל, אבל אני פשוט רוצה שנראה את הנחש היורד. עכשיו, יש פה סמל שבניגוד לקודם, פה אני לא בטוח. אבל ייתכן מאוד שעץ ברוש הרוקד הוא בעצם ערבוביה של אילן וגילן, של עץ ונחש גם יחד. עכשיו, בנוצרות כמובן, עץ רוקד זה עץ החיים, זה צלב, אוקיי, שעליו נצלב ישו. אבל אנחנו יודעים שהשבתאים מושפעים מהאיקונוגרפיה גם במערב וגם במזרח וגם באימפריה העותמנית, הם מושפעים מהאיקונוגרפיה הנוצרית ומן התפיסות הנוצריות. לכן ייתכן, אך לא מן המחויב, שגם העץ הזה בעצם הוא עץ ונחש ביחד. אני מראה לכם למשל איך זה נראה בבית קברות מוסלמי רגיל. עץ מן הסוג הזה מופיע כאיור גם בקברים מוסלמיים, אבל הוא לא רוקד שם. ריקוד העצים זה מוטיב נוצרי משיחי שמתקשר לעץ החיים. וייתכן והיהודים השבתאים לקחו אותו משם. בין כה וכה, הנה אתם רואים פה עוד עץ כזה בברז שהייתה בקלימגדן בבלגרד. כן, שוב מהצד, ושוב הוא לא רוקד, כי זה עץ אסלאמי מובהק, והנה גם פה הוא לא רוקד. והנה כאן זאת קופסה לקוראן אסלאמית מובהקת, וגם עליה יש עצים כאלה והם לא רוקדים. והנה כתובה, שגם בה מופיעים עצים כאלה. ועכשיו יש לנו עצים רוקדים שוב בניש. אני כל הזמן מחזיר אותנו לסיפור של ניש, כי זה בעצם כפפה שאני מנסה לזרוק אותה לאנשי אומנות, כי זה לא התחום שלי בדיוק. מישהו צריך לפענח את בית הקברות הזה. את בית הקברות הזה והמצבות שבו. אבל המעניין הוא ששם שוב העצים האלה רוקדים. ועכשיו אני מחזיר אותנו לגולת הכותרת של ההרצאה שלי בעיניי, וזה הדימוי הזה שבהתחלה כל מי שעסקו בשאלת השבתאות חשבו שזה פרפר. ואם זה פרפר, אז הסימפוליקה היא ידועה, כמובן, כן, תחיית המתים, אז אין דבר יותר מתאים לשים אותו בבית קברות מאשר הפרפר. למה? כי הפרפר בעצם מסמל את תחיית המתים. אלא שאם נסתכל על הפרפר הזה, ואם נסתכל על תבניתו, אנחנו נדע שזה פרפר מאוד מסוים, שהוא לא פרפר, אלא אש. והאש הזה, תכף נגיע אליו, אני פשוט מראה לכם שזה לא מצאתי מצבה אחת. זה סמל שנמצא שם. והוא מתועד אני צריך לחזור בעצם ולספור בכמה, כי אז כשצילמתי בפעם הראשונה, לא ידעתי שיהיה לי מה להגיד על זה. פשוט צילמתי, סתם, הלכתי וצילמתי. אבל היום אני מבין עד כמה שזה חשוב, ואני צריך לחזור לשם ולרשום כמה מצבות כאלה יש, כמה פרפרים כאלה יש על כל מצבה וכו'. בכל אופן, הפרפר נקרא שבתאי שקד. נורא פשוט. אין דבר יותר פשוט מזה. הפרפר נקרא שבתאי, סליחה? בשפה. זה בדיוק העניין. בדיוק באותה, המדע קורא לפרפר הזה שבתאי מאמצע המאה ה-19, והמשכילים השבתאים מתחילים לשים אותו על בתי קברות מתחילת המאה ה-20, כמה עשורים לאחר מכן. לפני זה לא מופיע.
לפני זה יש לנו צבי, ולפני זה יש לנו נחש. נחש, אבל אין לנו לפני זה... אוקיי, עכשיו, הוא נקרא בלטינית סטורניה פירי. עכשיו, סטורניה, סטורן, שבתאי, יפה. אז זה לא שרק בעברית הוא נקרא שבתאי, הוא פשוט בכל השפות בעולם נקרא סטורניה, וסטורן זה שבתאי, נקודה. עכשיו אתם רואים שזה אותו, זה בדיוק אותו הפרפר, זה בדיוק אותו האש. אוקיי, עכשיו, יש פה, אם מתעמקים בזה, ואני לא בטוח שצריך, אבל אם מתעמקים בזה, אז, יש, אז אפשר למצוא פה כהנה וכהנה סמלים שבתאיים. כי האש הזה הוא לא, כל התפקיד שלו זה להזדבק והוא לא אוכל. וזאת אומרת, אם נכנסים לזה, אז באמת אפשר לבנות תיאולוגיה שלמה סביב הסיפור הזה. בכל אופן, זה הזכר וזה הנקבה, והנה פה כתוב, אוקיי, הגילוי ב-1834, תביעת שם ב-1862, ואז פיצול לכל מיני משפחות של שבתאים. אוקיי, אני מדלג על זה כרגע. עכשיו אני מחזיר אותנו לעניין של שני העצים. הרי בעצים האלה היו פירות, שאם תגיד שהעץ הימני הוא בעצם עץ טוב דעת ורע, זה פרי עץ דעת טוב ורע. ומה תגיד לגבי פרי עץ החיים? אז מה זה חיים? זה לוח שנה? זה, מה זה? אלא, אתם רואים את הגולות האלה? כמו כאן, וכמו כאן, וכמו כאן. אוקיי? עכשיו, ייתכן מאוד, הנה, אני רוצה להראות את זה בהגדלה, כן? אבל האיכות של התמונות היא לא משהו, אז בהגדלה לא רואים את זה. אז הנה כבר הקדמתי את המאוחר, אתם בעצם רואים לאן אני חותר. זה, כן. ייתכן מאוד שאלה הקוקונים של השבתאי, של האש השבתאי. עכשיו, כן. אוקיי, עכשיו אני מראה כמה וכמה תמונות כאלה. שוב, אי אפשר לדעת, אבל ייתכן שכן. יש לנו עדיין סמלים שבתאיים בלתי מובנים. דוגמה מובהקת מבית הקברות באשקדרה, זה הדבר הזה. כשסטורן באופן ברור מצביע על שבתאי. אבל מהי המשמעות של, של שעה? כוכבי לכת, ואז אולי במכחב השבתאי ישנם כמה וכמה דמויות שמצטרפות ל... לא יודע, לשתר... קשה לדעת. שוב, ושוב אני זורק כפפה לאנשי אומנות, הגולות האלה מופיעות בניש, לרוב. עכשיו, תרצו אחת, תרצו שתיים, תרצו שלוש, תרצו ארבע, תרצו חמש, לא, זה עדיין ארבע, תרצו חמש, הנה, חמש עדיין, שש. עכשיו, אנחנו לא, ותראו גם שאפשר למצוא את זה בשלושה קברים, זה ליד זה. זה לא שצריך ללכת ולעבור על אלף מצבות כדי למצוא מצבה אחת כזאת שיש עליה גולה בלתי מפוענחת, ואין טקסט. אם יש, בדרך כלל, אם יש גולות, אז אין טקסט. ואין דרך לא לראות את הקשר בין הדברים, למרות שאנחנו לא יודעים מהו. אבל ככל הנראה, יש קשר בין מה שקורה בבית הקברות השבתאי, באיסטנבול, למה שקורה בבית הקברות היהודי-ספרדי בניש. ולפעמים הגולות האלה כמובן מחוברות גם לנחש. ולפעמים יש גם צורות אנתרופומורפיות שם, וכיתוב, ויש גם מנורה מחומשת. יפה. עכשיו, לסכם את כל העניין. יש הבדל אדיר בין הסמל הראשון של אילן גילן, שהוא סמל שבתאי מסורתי, שהוא מופיע בהרבה מאוד קברים, הוא מופיע באולצין, ושני הדברים מחזקים אחד את השני. זאת אומרת, זה לא ברור שזה חדר של שבתאי, אבל אם יש שם, אבל ככל הנראה הוא כן. למה ככל הנראה הוא כן? כי הרבה מאוד דברים שמופיעים הן בתיעוד העותמני והן בתיעוד השבתאי,
מצביעים על המקום הזה. למשל, כשמבקרים, אנחנו מכירים את שבתאי, אז שבועיים הוא היה בהי ושבועיים הוא היה בדאון. ואחד הביקורים האחרונים של המאמינים אצלו היה כשהוא היה בתקופת דאון שלו. ואז הם ממשיכים להתייחס אליו כאל המשיח, והוא אומר להם, עד מתי תאמינו בי? עד שתראו את התחתית של הצוק הזה. עכשיו מול המגדל הזה ישנו צוק במים, וזה הצוק של אולצין. ויש אחד יותר קטן וגם הוא ליד, ואין אחרים. או למשל, יש סיפור על שבתאי צבי שבערב שבת שר פיוטים יהודיים, וכל הקהילה המוסלמית המקומית מתקוממת. מה פתאום? הרי הוא, אם הוא יתאסלם, אז מה הוא שר עכשיו? ומה כתוב? בחומת מגדל. עכשיו, חומת מגדל, חוקרים לא ידעו איך בכלל להבין את זה. גרשום שולם בספרו על שבתאי צבי אומר, אולי הכוונה לצריח של המסגד. עכשיו, כשאתם נמצאים באולצין, אז אין שום ספק. יש מגדל ויש חומה ליד המגדל, ואם כן, זאת חומת מגדל. והחומה הזאת היא בדיוק מול הצוק הזה. עכשיו, פה אני אומר, שני הדברים האלה מחזקים אחד את השני. זאת אומרת, יש לנו סמל שבתאי מובהק שאנחנו מכירים אותו בתור סמל שבתאי, והנה הוא צץ לנו בחזרה בחדר שכנראה הוא חדר שבתאי צבי. ואז זה הופך את זה או לסמל מוקדם, או שהיו לשבתאים מספיק קשרים כדי לשים את זה שם, ואולי הם היו מגיעים לאותו המקום כדי לקיים בו דקסים ולהתפלל, קשה לדעת. הסמל המאוחר, הסמל של הפרפר, אני עדיין די משוכנע שהאינטרפרטציה הזאת היא נכונה, אבל הוא כבר קשור להשכלה מערבית, ולזה ששבתאי משכיל יושב לו בסלוניקי או באיסטנבול, והוא קורא, או, יש פה פרפר שקוראים לו שבתאי, יש פה פרפר שקוראים לו סטורן, אוקיי? ויש לנו משיח שקרוי על שם אותו כוכב לכת, ואז והפרפרים האלה או האש האלה לא נמצאים בקברי עמך. לפי מה שסיפרו לי בני הקהילה עצמם, זה דווקא מופיע אצל אנשים משכילים ומנהיגים. עכשיו, הקהילה היום קיימת והיא שומרת, לכל הפחות אחת מהן, הקרקש, והם שומרים על הגחלת, והם שומרים על המסורת, ויש דברים שהם מוכנים לדבר עליהם, ויש דברים שהם לא. אבל יאמר לזכותם שכשאתה משתף אותם באינטרפרטציות שלך, אז אם זה כן וזה סודי, הם שותקים, ואם זה לא, אז הם נותנים לך רמז שזה שטויות. אז אני לא אשתף אתכם בשטויות שאמרתי ונפסלו על ידי השבתאים, אבל אני כן יכול להגיד שעל האינטרפרטציה של הפרפר, על האינטרפרטציה של הנחש, זה היה ברור שלפי עיני המשוחחים היה ברור לכולם ברור שזה זה, ולגבי הפרפר אני גם חושב שקיבלתי אישור בשתיקה. עכשיו אני משתף אתכם בעוד קוריוז ובזה אני מסיים, אבל בתור פולקלוריסט אני לא יכול להתאפק. הייתי בבית קברות, ראיתם תמונות, ואתם יכולתם לראות גם במו עיניכם שחלק בחלק מהקברים, אוקיי, יש מין סרקופג כזה, ואז יש מצבה מהצד הזה. ובחלק יש מצבה מהצד הזה. ובחלק יש מצבה בכלל פה. אז אני שואל אותם, מה המנהג שלכם? האם אתם שמים את החלק האופקי, האם אתם שמים אותו על ראש הנפטר, או על, מה אמר לי, אחד מהם שלמד להיות רב, הוא אומר לי, תראה, אצלנו לא קובע מה שלמעלה. מה שקובע זה מה שלמטה. אז הם כולם פונים לכיוון עיר הקודש. עכשיו, אני רבני, אז אצלי עיר הקודש זה ירושלים. אז אני אומר, אז מה, כולם פונים לדרום מזרח? אומר לי, לא, כולם פונים לסלוניקי. כי עיר הקודש היא סלוניקי. עכשיו אני אומר לו, אבל הם נגברים כמוסלמים. אז אם הם נגברים כמוסלמים, הרי מפנים אותם לכיוון אחר, נכון? אז הוא, כיוון קיבלה. אז הוא אומר לי, תראה, לפעמים האימאם הוא בעצמו שבתאי, ואז אין שום בעיה. ולפעמים הוא לא, אבל הכסף פותח לבבות. ולפעמים הוא ממש מתעקש, ואז אנחנו מתעקשים, חופרים מחדש והופכים את המת. עכשיו,
באותו הכסף שקניתי את הסיפור, בו אני מוכר לכם אותו, קניתי אותו חינם, אני מוכר אותו חינם. אני לא יודע אם הסיפור הזה משקף מציאות היסטורית, אבל הוא משקף מציאות תודעתית. ברגע שהסיפור מתקיים בקהילה, וברגע שהקהילה מספרת סיפור כלשהו, אז יש בו איזשהו גרעין שמעיד על תודעה. תודה רבה לכם. תודה רבה על ההרצאה המרתקת. הדובר הבא